שלום אנשים, היום אנחנו הולכים לדבר על מקורות מיסור בשפה האנגלית ליהודים. בסרטון הקודם דיברנו על מקורות מיסור בשפה העברית, ושם נדבר בשפה האנגלית. אז בואו נתחיל, האתר הראשון שאתם רואים אותו כאן זה האתר של ה-Bible Society in Israel, החברה לכתבי הקודש בישראל. החברה לכתבי הקודש זה חברה שקיימת בכל מדינה בעולם, יש לה את החברה לכתבי הקודש שלה. בישראל היא נמצאת בעיר העתיקה בירושלים, אם אני זוכר נכון, ברחוב בן יהודה, בתל אביב. יש לה שני סניפים כאן בארץ, היא מוציאה את התנ"ך, כמו שאתם רואים, בעברית, אנגלית, רוסית וערבית. שאלו היינו ארבעת השפות, אגב, הכי מדוברות בישראל. לא בכלל בסדר הזה, לא עברית כמובן במקום ראשון, אבל אני חושב שיש יותר דוברי רוסית מאשר דוברי אנגלית ודוברי ערבית. יש פה דיוושנל, יש פה כמובן חנות, שהחברה היא באמת מתעסקת בעיקר בהוצאת ספרי תנ"ך. אז אם אתם רוצים להבין, נגיד ליהודים, לחלק להם ספרי תנ"ך, שאתם יודעים שהם נוצרים, ובתרגום נורמלי ושפוי, זה בעת המקום. יש לכם חברים דוברי עברית, רוסית או ערבית, אם אתם רוצים לחלק גם למוסלמים. זה המקום. האתר הבא זה האתר של מעוז ישראל, שזה, אם אני זוכר נכון, הוצאת ספרים ישראלית. אבל לא רק, יש להם את הדף פה של מי אנחנו, אז בואו ניכנס ונראה. וכן, Mission Goals and Strategies. אז מעוז ישראל זה מרכז יהודי משיחי שמתמחה בביסור ובפרסום ותרגום. כן, אז יש להם מסור שהם עושים, יש להם ערוץ יוטיוב, כמו שאתם רואים, שמפרט על הפעילויות שלהם, סרטונים. יותר חשוב זה הסטור, הכנות, ואני מתנצל אגב שהסרטון לא באיכות טובה, אני עושה אותו די חפיף. האיכות שיש להם, אגב, ספרים מעולים שלא ציפיתי לראות כאן, נאמד Islamic Strategy to Conquer America, ספר שאני ממליץ לכולם. מנדריון רין, Sounds of Tel Aviv ועוד כהנה וכהנה ספרים, גם על האסלאם, גם על הנצרות והיהדות המשיחית, כמו שאתם רואים לפי ספרים, אפשר לסדר אותם מחיר מחיר, ויש פה כל מיני דברים שאני לא רוצה להתעכב, כי באמת לא הכי מכיר את האתר הזה. אתר הבא שאתה דווקא כן מכיר ומאוד ממליץ, זה אתר של יהודים למען ישוע, Jews for Jesus. יש להם ספרים, יש להם, סליחה, דברים ממש טובים, לדוגמה יש להם מאמרים, Featured Articles לדוגמה, בואו נראה איך מאמרים נבחרים, זה פותח, כן, זה פותח. וזה עדיין פותח, נראה לי שיש לי פה בעיה עם האינטרנט. שזה מוזר, כי עשיתי את זה בדיוק את הקבל הזה, שאתם רואים בדיוק כדי שלא תהיה את הדברים באינטרנט. כן. לא משנה, אז לא נלך למאמרים מבחרים. אתם רואים, יש להם הוכחות לקיומו של אלוהים, ללומה, ביסור לאתאיסטים. בואו נלך פה. יש להם אסתר ופורים. מאיראן, כן, על היהודים משיחים באיראן, וכהנה וכהנה.
וכמובן, סדרה של ביסור, למה ישוע, why Jesus, שאני מנסה כעת לפתוח, או הצלחתי, check out own story, שאלות ותשובות, עדויות, וכולי וכולי. יש פה Jewish resources, אתם יודעים, יש פה הנה לימוד תנ"ך, הוכחות, מפות וטבלאות, מילונים, סיפורים שלנו וכולי, הנה לחלוקות לדוגמה, הנבואות המשיחיות, הרבה הנבואות החשובות, המשיחיות החשובות ביותר, נבואות משיחיות, תשובות לשאלות, בואו נלך. אני רוצה שסתון זה יהיה כאשר אתה פוקטר, ואת הנה, נעלמה, לישוע, איזה אוכלות יש לנו שישוע היה משיח, ההתייחסות של ישוע, ציטוטים של הכתובים של הברית הישנה מישוע, וישוע, למה הרבה יהודים לא מאמינים בישוע וכולי וכולי. ועוד דבר חשוב זה witnessing tools, זה כלים לביסור, מה שאני ניסיתי לתת לכם בסרטון הראשון. יש לכם פה טלוונג'ליזם, ביסור בטלוויזיה, איך להפנות יהודים לישוע, כאילו נקודות חשובות, עדויות, הספרים אלקטרונים, שאני מאוד אוהב, אני באופן כללי חולה על ספרים, על ספרות אלקטרונית, ואני חושב שיהיה עתיד של הספרים, לא כתחליף לספרים רגילים, אלא את, כבנוסף להם, כמשלמים, והנה, ספרי עדויות, ספרי הדרכה וכולי. כמו שאתם רואים, קיצר, אני מאוד ממליץ על האתר הזה, וגם אגב מתייחסים לפעמים לקבוצות ספציפיות, לדוגמה ליהודים ספרדים. מצאתי שם פעם אמר שמתרכז רק באיך לבשר ליהודים ספרדים באמריקה. בואו נראה אם אני אמצא אותו. כן, Reaching Sephardic Jews. רואים, דיברתי ב... תסתכלו אגב על Topics Jewish Evangelism, Mythology וכולי וכולי. אוקיי, האתר הבא זה של אולי המתחרה הגדול ל-Jews for Jesus, הייתי אומר, ה-Chosen People's Ministry. גם כן ארגון שמיועד אך ורק לביסור ליהודים, שיש להם גם resources, סליחה אתם לא רואים מכאן כזה באים מדי, הנה יש להם לא באמת articles, כמו שאתם רואים, יש להם קטגוריות שונות למאמרים, הדוגמה על ישראל, לנבואה, לאבנגליזם, זה מה שמעניין אותנו. מה? מיסור אונליין, מה המדילה שלנו המשיחית, מה? איך באמת להתייחס לדור הצעיר, למילניאנס ולהביא אותם לישוע? העובדות על התחייה של ישוע וכולי וכולי, איך השואה השפיעה על הביסור, הרבנים, אפשר להיות יהודי ולהבין שאלוהים מתגלה בבשר וכולי. כמו שאתם רואים, יש להם גם חנות אונליין שהיא באתר נפרד, ושנייה לא לזכור את הטוב של האם, יופי. שאתם רואים ספרי ביסור, מסך הנה פסובר, Introducing your Jewish friends to Yeshua, the people they learn, Israel's close future, וכולי, שאלה ספרים מצוינים לביסור, אם אתם קוראים אנגלית, שאלה תעודות שעזרו לכם לביסור אחר כך. אתר הבא זה אתר של ה-LCG International, זה בעצם אתר ביסור ליהודים של
תנועת לוזאן לביסור לכל נעמים בין השאר לעם היהודי. האתר הזה בעת רק עבר חלק של הביסור בתנועה הזאת שעוסק ביהודים ואיך לבשר להם. ויש לנו דוגמה מאמרים, אתם לא רואים את זה מכאן כי זה בהיר מדי, אלה אגב מאמרים אקדמיים לכל דבר בתחום המיסיולוגיה של היהודים. אז נאמר מאחר האחרונים, הכנס של 2016 שנערך בדלאס ופורט וורת' בטקסס. הנה העדויות של לילי וולף ושל פיטר פלוטקין על התנועה היהודית המשיחית הצעירה ועל הקירוב שלה, על החיפוש היהודי החדש לניסיון עצמי ולהתנסות עצמית והביטוי הדתי וכולי וכולי. אז כמו שאתם רואים יש הרבה דברים, יש להם, הנה פאבליקיישן, בואו נראה רואים משהו, לא, אין להם פאבליקיישן כרגע, לא, הנה יש להם מכתבי תפילה, הצהרות ומסמכים על הביסור ליהודים וכולי, הנה הביסור והעם היהודי, הצהרה על הייחוד של המשיח, הצהרת ברלין, הביסור ליהודים וכולי. כמו שאתם רואים, ההצהרות והמסמכים האלה נחתמו תקופה של מ-1980 עד 2008, תקופה של 28 שנים, שזה יפה מאוד, ובהחלט מומלץ לבדוק את האתר הזה. אגב, אני שרתי להודות בתחילת הסרטון להוצאת הגפן, שימין השבתי את רוב האתרים האלה חוץ מהשתיים האחרונים, זה של דוקטור ברוק בראון וחי ושלום, עוד מעט נגיע גם אליהם. הבא זה ה-CMI או Christian Ministry to Israel, שזה ארגון בריטי, אם אני זוכר נכון, שעוסק בביסור ליהודים, ויש להם פרויקטים מפרויקטים שונים. לדוגמה ספרי אל עובדיה והמשיח, תרגום לעברית של הפירוש של מתיו הנרי לבשורות, ויותר דיוק פירוש לבשורה על פי יוחנן, ובכללי תרגום, אגב, מישהו, הנה, מזכיר את העדות באחד מהסרטונים שראיתי לאחרונה, אז הם אחראים לפרסום שלו, סתם שתדעו, CMI. האתר הבא זה מרכז קספרי, שהוא מרכז שעוסק בהגברת המודעות ליהדות המשיחית בישראל. זה האתר, מרכז קספרי, קספרי סנטר. יש להם חנות אונליין, יש להם ספרייה, יש להם ריסורסס, יש להם מגזין שמשכן, שהוא גם כן, אם אני זוכר נכון, מגזין אקדמי. כן. שלצערי צריך להירשם אליו, כמו כל מגזין אקדמי אחר, אבל יש פה, הנה, דווקא אותו לותרני, זה מעניין אותי שהגיליון האחרון שלהם באמת תוקדש ללותר, שני הגיליונות האחרונים, מה שאתם רואים יש להם הרבה מאמרים על לותר, הנה חלק אחד, חלק שניים פה, לא זה, סורי, הנה אני מתבונן בזה, את זה אני אסגור, הנה המסורת מלותר, שלושה מקורות של השער מאחורי הכתבים האנטי יהודיים של לותר, התבוננות יהודית משיחית בלותר, הזעם שלא לבנות זה וכולי. בואו נפתח את זה רגע, אתם רואים זה עולה בתור קובץ PDF, אז זה לא כזה נורא, וזה כמה עמודים, 37 עמודים כולם.
שווה לקרוא את זה, זה מעניין. בעיקר בתחום היחסות של יחסי לותר יהודים. האתר הבא זה האתר בית של מייקל בראון. מייקל בראון יש לו גם סדרת ספרים שממליץ עליה, שנקרא, בכלל כל הספרים שלו ממליץ עליהם, אבל יש סדרה אחת במיוחד שנקראת Answering Jewish Objections to Jesus, שכמו שאמרתי בסרטון הקודם, הם עשו בעברית. כאב שלו של התורגם לעברית, אבל פה יש גם מאמרים מקוריים, בין השאר הרבה מאמרים על ביסור ליהודים, אבל לא רק, גם ביסור להומואים, לאתאיסטים, איך להתמודד מול נגע הליברליות שפושע בכנסייה לאחרונה וכולי. אז פה זה בית הפינה שלו ליהודים, על התלמוד, על התורה, סודות, תשובות, הוויכוחים פומביים שהוא ערך וכולי וכולי, נקודה דומה נכנס לוויכוחים פומביים, יש פה כוח עם שמואל בוטח, עם רבי גולד, בלום אופר, רבי שוחט, נראה שרבנים באמריקה, סורי. יותר מציר הרבנים שלנו שסברו באופן תדיר להגיע לטיעונים, איך להשיג ספר בחינם, כן, איך להשיג את הספר שנקרא Seven Secrets of the Real Messiah בחינם, השבע הסודות של המשיח האמיתי. ובכל מקרה זה אתר שאני מאוד ממליץ עליו, בכלל כל הפרסומים של מייקל בראון, אחד מהאנשים התותחים ביותר באקדמיה, האדם שאם אני זוכר נכון דובר כ-15 שפות, רובם שקשורות איכשהו לתנ״ך או לחקר השפות השמיות. וכן, באדם גאון, משכמו ומעלה. באתר האחרון, בטוח שהוספתי אותו בזמן נראיתי בלוטרני, זה אתר של קהילה, כנסייה שנקראת חי ושלום, במיזורי, בארצות הברית, שהיא כנסייה לוטרנית, יהודית, שהיא בעצם הדרך של הכנסייה הלותרנית באמריקה. היתר דיוק הענף של מיזורי, הסינוד של מיזורי, השמרן יותר והטוב לבשר ליהודים. בין השאר שלהם פה גם ריסורסס, שבים, על איך באמת לבשר ליהודים ביחד עם ספרים, כמו שאתם רואים. Best Love Passages in the Bible וכולי וכולי. עכשיו אלה היו אתרים, מלבד זה כמובן ספרים רבים ועצומים ומספר רב של ספרי ביסור, גם כלליים וגם ספציפית ליהודים. האמת שבאנגלית דווקא לא היו הרבה ספרי ביסור ליהודים שעשו עליה רושם במיוחד, אבל כן ספר שיעזור לכם להסביר את הקהילה היהודית משיחית עצמה טוב יותר לדעתי, זה ספר שנקרא ריצ'רד הרווי, שנקרא Mapping Messianic Jewish Theology, שבו הוא באמת מפרט על כל מגוון הדעות והזרמים שקיימים בגוף המשיח, החלקים המוסדים יותר שלו לפחות בארצות הברית ובישראל, שזה מעניין, כי למרות שריצ'רד הרווי בריטי, עד כמה שאני יודע, הוא לא מזכיר במילה אפילו את יהדות המשיחית בריטניה, מלבד המבוא ההיסטורי. יהדות המשיחית צמחה רק בריטניה, בתור הנוצרים העבריים, בסוף המאה ה-19. וזהו. כמובן שהספר בשפת המקור של... נו, בדיוק ברכת לשם, ג'וש מקדאוול, Evidence to Demand Your Verdict, שיצא כמובן לא גם בעברית, עדות המחכה לפסיקתך, שהוא ספר ביסור כללי מאוד טוב, וכן, נתראה בסרטון הבא, יום טוב.